היי, שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני שמח להכין עוגת בישקוטים שהיא לא תירמיסו, אבל היא עם בישקוטים, כן? ובואו מיד נצא לדרך. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. לתוך קערת מיקסר אני שופך קופסה אחת 250 גרם, 250 מיליליטר שמנת עמידה לקצפת. חצי כוס סוכר, חצי כוס חלב, 200 גרם גבינה לבנה 9%, 1 שקית פודינג וניל. אפשר להשתמש, אם אתם רוצים, בפודינג אחר, יש היום כל מיני סוגים, אבל רצוי משהו ש לא יפגם במרקם. כלומר, פודינג וניל, פודינג שוקולד, פודינג פירות יער, נראה לי סבבה. אבל יש גם פודינג עם בגלה וקרמל מלוח, זה פחות נראה לי. אז שקית אחת. נוסיף גם קמצוץ מלח, שזה לא יהיה יותר מדי מתוק. ממש מעט. וזהו, אני מקציף את זה יחד עד שאני מקבל קצפת יציבה. לאחר שקיבלתי קצפת יציבה, אתם יכולים לראות שזה על האצבע שלי, שזה לא נופל, זה יציב. אז אני יוצר את פעולת המיקסר. אפשר לטעום מעט, לראות שזה לטעמכם. נשאיר את זה רגע בצד. עכשיו נכין את תערובת הטבילה לבישקוטים. יש לי כאן כוס חלב, ומוסיף אליו חצי כפית אבקת קפה נמס, במקרה שלי זה טסטר צ'ויס, וחצי כפית סוכר, כי הקרם עצמו מתוק, אז לא צריך מתיקות נוספת רבה בבלילה הזאת, פשוט מערבב. אם אתם אוהבים נס קפה חזק, טעם של נס קפה, אז אפשר להגדיל מחצי כפית ליותר. אוקיי, כעת אני לוקח תבנית אפייה קטנה, מספר 22, אני פותח את שקית הבישקוטים, ויש לי כאן שתי חבילות. קח חבילה אחת, פתח אותה. מה שיפה במתכון הזה שהוא ממש קליל וגם לא יקר, כי אנחנו לא מערבים פה גבינת ריקוטה שבדרך כלל שמים בתירמיסו. אז אני לוקח, רגע נקטין את התמונה, אני לוקח בישקוט אחד, טובל אותו בחלב ומניח אותו כאן. רק טבילה משני הצדדים, זה הכל, לא צריך יותר מזה. אנחנו יוצרים שכבה ראשונה. זה יהיה פחות או יותר יחסה, אני חושב ששקית אחת תספיק בדיוק. בואו נראה. וואלה, ממש שקית אחת, נשארו לי עוד שניים.
נשים אחד פה, חס וחלילה בתחתית לא יהיה מצב שלא יהיה ביסקוויט, בשקוט. נשים את זה ככה, אפשר לנו עוד אחד, נשים אותו כאן בקצה. אוקיי, עכשיו אני שם על השכבה הזאת של הבשקוטים חצי מכמות הקרם שהכנתי. ואני משטח אותה. פחות או יותר בצורה שווה לכל המשקוטים. ומעל עוד קצת. עכשיו מעל אני אסדר את השכבה השנייה של הבשקוטים. אני אראה רק את ההתחלה, כן? לא יגיע אתכם בכל ה... זהו. ככה אני מסדר, כמו שסידרתי קודם. סיימתי לסדר את שכבת הבשקוטים השנייה, ומעליה אני פשוט שופך את החצי השני של הקרם. זה לא חייב להיות מדויק, כן? אבל פחות או יותר. שנפל פה, הוא ימי, קרם נהדר, פשוט משטח כמו שעשיתי קודם, כך שלא יראו יותר את הבשקוטים. זהו, עכשיו כאן מלמעלה אפשר לפזר קקאו אם אתם רוצים. בואו נעשה את זה שיראה כמו טירמיסו. שוב, זה לא טירמיסו, אבל תראו כמה קל וכמה זה טעים, ושוב, לא יקר וקל להכנה. כן, ניקח מסננת קטנה, נשים בתוכה קף קקאו, לא שוקולית, קקאו, ופשוט נפזר מעל עד שכל הדבר הזה יהיה מכוסה. זה בהחלט מוסיף, אבל מי שלא אוהב לא חייב. אפשר לעשות עם איזה קקאו שאתם רוצים, מה שיש לכם בבית. זהו, עכשיו העוגה נכנסת למקרר מספר שעות. רצו לחסות את זה עם ניילון נצמד שזה לא יספוג ריחות וטעמים מהמקרר, ואחרי זה פשוט מתענגים על זה, חותכים את זה כמו העוגה. זה אמור להיחתך טוב ופשוט להתענג. אז זהו רבותיי, עוגת בשקוטים נפלאה, קלה להכנה. אם אהבתם אתם מוזמנים לעשות לייק, וכמובן להירשם לערוץ שקדי הום קוקינג שלכם ובשבילכם. אלפי מתכונים מחכים לכם כאן, קדים להכנה ומאוד מאוד טעימים. אז בינתיים נשתמע, ביי ביי.